קהל נכבד, ברצוני להודות על כך שאתם מכבדים אותנו ונוכחותכם בכנס בקבוצה של מי. לכל אחד ואחת מכם יש בטח לא מעט כאבי ראש ומחויבויות בחיים האישיים שלכם, ובכל זאת בחרתם לבוא ולכבד אותנו בנוכחותנו, ועל כך אני ומשפחתי אסירי תודה. חשבתי לא מעט על מה אני הולך להגיד בכנס. האם עליי לשאת מעין הספד לשיחה, או אולי לתת זווית מעט יותר אישית, או אולי לתת איזשהו נאום רשמי וממלכתי, או ללכת על כיוון פחות פורמלי. לאחר לא מעט לבטים, החלטתי שהכי נכון יהיה לספר לכם על דברים שזכיתי ללמוד מימי, דברים שאין להם תאריך תפוגה, היו נכונים לפני 100 שנה, וימשיכו להיות נכונים גם בעוד 100 שנים מהיום. דרך הדברים שאספר, אולי אצליח לתת לכם איזושהי תחושה לגבי האדם שהייתה. תסלחו לי אם לעיתים החוק מעט מהרשמיות הנוגע באירועים מסוג זה, כי המהות במקרה הזה הרבה יותר חשובה. קיבלתי מאימי שיעורים רבים ושימושיים לחיים הללו. השיעור הראשון שלמדתי מאימי הוא היחס לבני אדם. למדתי מאימא שגם אם אתה מלך העולם, עליך לתת כבוד לכל אדם באשר הוא אדם. לא להתייחס לדרגות, תארים או תפקידים. חלק לא קטן מקהל המצביעים של אימי היו מאז ומתמיד אנשים קשי יום, שעובדים קשה מאוד כדי להביא הביתה משכורת צנועה שתחזיק אותם ואת משפחתם. אימא מעולם לא התייחסה אליהם בהתייחסות או בזלזול, אלא הקשיבה במלוא הרצינות ונתנה להם את היחס הטוב ביותר. אין דבר שאימא אהבה יותר מאשר את האנשים הללו. הם אלו שתמיד נתנו להשראה בחקיקה ובעבודה בכנסת. כשנשאלה למה את מסכנת עצמך במהלכים שלא ימצאו חן בעיני אדם כזה או אחר, הייתה אומרת, כי זה מה שהציבור שלי רוצה. המצוקה של החלשים כאבה מאוד לאימי, והיא ראתה בעבודתה שליחות למען האנשים הללו. זו גם הסיבה מדוע מותה התקבל בצורה כל כך קשה בקרב ציבור דוברי הרוסית בפרט, והציבור הייתה והצחיק אותה עד מאוד. במבחן התוצאה אפשר לומר שצדקה. אימא הייתה חברת כנסת מן המניין במשך 5 קדנציות רצופות, שרדה טלטלות פוליטיות קשות והמשיכה לשרת את הציבור בענווה ובשמחה רבה. את היחס שלה לאנשים אני משתדל ליישם מדי יום, לא להסתנבר מאנשים שמאחורי התארים הרבים שלהם ושמאחורי התארים מסתתרים אנשים קטנים, ולדעת תמיד להיות חבר של האנשים הטובים שידעו לזרוק את הכל בצד ולבוא לעזרתך בעת צרה. מהסוג הראשון של האנשים אני משתדל להתרחק, ולשמחתי הרבה התברכתי באנשים רבים מהסוג השני, וזו גם המלצתי לכולכם. דבר נוסף שאולי כדאי לספר על אימא הוא שהיא תמיד חינכה אותי וגם את אחותי להיות רץ למרחקים ארוכים. כשהייתי נתקל בקשיים בבית ספר, בצבא, בעבודה או באוניברסיטה, היא ידעה להרגיע אותי ולהסביר שאני בסוף הכל רץ ריצה מאוד ארוכה, שיש בה לא מעט רגעי משבר, אך שבסוף מישהו מנצח הוא זה שלא שורף את עצמו על הספרינט של 100 מטרים הראשונים, אלא זה שמתמיד ולא נשבר באמצע. העצה הזו עוזרת לי מדי יום ביומו, בלימודים ובעבודה, ומי יודע, אולי גם זה משהו שאפשר, שהיושבים פה יכולים להפיק וליישם בחיים האישיים שלהם, כי זה משהו שתמיד יכול לעזור כשמסתכלים על החיים בפרספקטיבה ארוכת טווח ולא במבט של כאן ועכשיו. יצא לי בשנתיים האחרונות לחייה של אמי להיות במחיצותה במאה, ניסיתי אותה לפגישות ברחבי הארץ, ניהלתי עבורה את עמוד הפייסבוק, כתבתי עבורה את כל התכנים בעברית, ובקיצור אפשר להגיד שנשאבתי לתוך העבודה שלה. אני יכול להגיד בצורה הכנה ביותר, שמעולם לא עמד בעיני אמי אף אינטרס זולת טובת הציבור. זה מה שנתן לה את הכוח, וזה מה שהביא לה את האמונה בצדקת הדרך. היא ידעה שהיא עושה משהו חשוב ונכון, והייתה מוכנה ללכת עם האמת שלה עד הסוף. זה השיעור הכי חשוב שצריך לקחת מדרכה של אמא. תמיד להיות שלם ממה שאתה עושה, ולא לוותר על הערכים והעקרונות שלך לעולם. חברים יקרים, אומנם יש כאן אנשים רבים שידברו על נושא הרווחה בו עסקה עם מי רבות, אך גם מהיכרותי הצנועה את הנושא, אוכל לספר שאמא ראתה חוסר צדק רב בנושא הוצאת הילדים מהבית, ונאבקה המון כדי שהורים יזכו לראות את ילדיהם, לאחר שנים רבות של הפרדה והתעמרות מצד רשויות הרווחה. אני מאחל למשתתפים בכנס הזה להמשיך במאבק הזה ללא פשרות, כי הכאב של המשפחות עצום, ונדמה שאם מותה של אמי נדם אחד הקולות הבודדים בכנסת שדאג לאוכלוסייה הזו. במותה ציפתה אמי עלינו להמשיך במאבק הזה, לא לוותר ולא להיכנע. אין כאב גדול יותר משל אב או אם שלא יכולים לראות את הילדים שלהם. בכוחנו לשנות את המציאות העגומה הזו. מי ייתן ונצליח. תודה רבה לכולכם.